לגבי האנשים שלא נמצאים פה בפיתוח קול וכן מעוניינים לשיר, איזה טיפים את יכולה לתת להם? אני החסידה של פיתוח קול. זאת אומרת, אני חושבת שזה זמר, בן אדם שרוצה לשיר, יש לי הרבה פעמים שיחות, אנשים אומרים לי, אבל מי צריך, יש אנשים זמרים, זמרים ששרים כל כך הרבה שנים, למה הם לומדים פיתוח קול? התרגול של הקול זה חלק מהכלי שלך, זה כמו של איך לנגן על פסנתר בלי ללמוד, זה גם נותן עוד אפשרויות, כמובן שכל אחד יכול לשיר. איזה טיפים אני יכולה, זאת אומרת, מה ציפית שאני אגיד? כאילו מעבר איזה דגשים אני צריך לשים, דברים שאני לא יכול לדעת מעצמי, נגיד. כאילו, אני מתאמן הרבה ביחד עם תקליטים וכאלה דברים, אבל ברמת העיקרון אף אחד לא אמר לי, זה לא הולך לך בגלל שאתה עושה את זה ככה. תראה, אז בשביל זה באמת יש מורה שהוא יפענח לך את הבעיות, אבל הרבה פעמים אנשים אומרים לי, אני אבל שר המון, זה לא תרגום, זה כמו שמי שיגיד, אני מנקה את הבית כל היום, אז זה במקום התעמלות, זה כאילו זה שני תחומים שהם לא מאמנים את אותו מקום בכלל.